אחרי הגדלת חזה, שוב שלום לדוקטור רון עזריה, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? אז היום בטח יושבים בבית ואומרים עוד פעם לדבר על ניתוחי הגדלת חזה. זה באמת הניתוח הכי פופולר? כן, זה ניתוח שצובר המון, המון תעודה והמון תאוצה בשנים האחרונות, ובאמת טווח הגילאים הוא מאוד מאוד רחב. גם הסיבות הן לאו דווקא תמיד תגדילי, אלא יותר בו אני רוצה לשפר את מראה החזה, והחזה, אנחנו יודעים, זה דימוי וזה הדבר אולי החשוב ביותר מבחינה סקסולוגית. זה גם דבר שהוא מאוד משלים אולי את האישה. הוא סמל לפריון, הוא סמל לאיזשהו בריאות טובה. ולכאן אנחנו נכנסים בעצם, זה בעצם המטרה של ניתוח להגדלת חזה. אנחנו נותנים נפח. דיברנו פעם שעברה על ניתוח של הרמת חזה, חזה שמתרוקן מנפחו ונופל וזקוק לאיזושהי החזרה של ההתרה למקומה הטבעי. אז הניתוח של הגדלת חזה ייתן לנו נפח, איזשהו מילוי יותר יפה ויותר טוב לחזה. כן, זה גם משהו שצריך לבדוק לפני שהולכים ועושים הרמה קטנה או כל דבר אחר, שיכול להיות שהפתרון הוא באמת שתל. בדיוק. רגע, לא, מה שחשוב, למה אני אומרת את זה? כי גם חשוב להבין שניתוח להרמה הוא ניתוח הרבה יותר יקר וקצת יותר מסובך מניתוח הגדלת חזה, נכון? זאת אומרת שצריך לבדוק את האופציה הזאת. נכון. ויש שתלים רבים. עכשיו, ככה. הנה, מפוזרים, אוקיי, לנו מפוזרים פה על השולחן כמה דוגמאות של שתלים, כיוון שזה גם דבר שמאוד מאוד חשוב להבין. תראו, כשאני פוגש אישה בפגישה הראשונה, אני מציג בפניה בעצם שתי אופציות גדולות, בגדול. אני אומר, תראי, יש הגדלה שהיא יוצרת מראה של שד מאוד פרובוקטיבי, גדול, עגול, כמו שרואים בסרטים. מצד שני, באספקט השני, יש את המראה היותר טבעי, יותר מעודן, יותר יפה. באמת מקרים שעם הזמן כבר לא מרגישים בכלל שתל או גוף זר בתוך החזה. ואני מבקש מהאישה להגדיר לי, פחות או יותר על הסקאלה, איפה היא נמצאת. האם היא רוצה יותר פרובוקטיבי וגדול, או שהיא רוצה את המראה היותר מעודן. ולכן, זה הדבר הראשון זה המראה היותר מעודן, נכון? זה המראה היותר מעודן, אבל אנחנו כבר רואים מראה הנה, קצת, יותר, קצת יותר, קצת יותר פרובוקטיבי, אבל עדיין הוא מאוד מתאים לאישיות של האישה, למראה שלה הכללי, לגודל הבית חזה, לצורתה, למראה שהיא באה היא מתלבשת. יש נשים שאיך שהן נכנסות אליי למרפאה, אני ישר יודע שתשמע, זה יהיה יותר יפה לעשות משהו שיראה כמו טבעי, הדוגמה הזאת. חלק טבעי מהגוף. טבעי לגמרי, ברור. חלק מהגוף. לא, נשים שהולכות בים וישר אתה רואה את, את החזה העומד. שתלים, עוד שנייה, מתפוצצים שם. שאין לך כבר כן. מקום בבגד ים שם. אז היום אני רואה שהטרנד בארץ הולך יותר לקראת טבעי. יותר טבעי. וזה כל כיף. כל הכבוד. זה תגיד, נורא אנחנו, כיף. לגבי סוגי השתלים, יש מי מלח, יש סיליקון, נכון, מה אתה ממליץ? אוקיי, אנחנו בארץ משתמשים כמעט באופן מוחלט בשתלי סיליקון. כן, כי פעם אמרו שזה אולי מסרטן וזה, כן, והפריחו את זה, ירדנו מהעניין הזה. די הבנו שסיליקון זה חומר שמלווה אותנו כבר שנים ברפואה, משנות ה-60, שתלים וכל מיני פרוטזות וכל מיני חומרים שאנחנו מכניסים לגוף עשויים מסיליקון. המוצאת של הבן שלי עשוי מסיליקון, והוא כל הזמן מחרסם אותו, אז ככה שאני כבר לא יודע כמה סיליקון יש לו מראש בגוף. ולכן באמת סיליקון זה לא דבר שיכול לגרום לאיזשהו סרטן שד. האמת היא הוכח ההפך, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אז באמת בישראל הטרנד הוא יותר על שתלי סיליקון, העמידות שלהם היא יותר גדולה. זה באמת היום אתה מקבל תעודת אחריות עם שתלים לכל חייך. החברות טוענות שהשתלים הם כל כך עמידים שלא יקרה להם כלום במהלך החיים. מה שאני לא יכול להגיד על מי מלח, הסליין, אתה יכול להתעורר בוקר אחד ונהיה פאנצ'ר והכל יוצא החוצה. ופתאום אוי, אין שד. טוב, אנחנו לא רוצים לחשוב על דברים כאלה, לכו על סיליקון. אנחנו עוד נמשיך לדבר על זה שבוע הבא, אבל ככה במילה על זמן החלמה אחרי ניתוח כזה, זה ניתוח יחסית קצר, נכון? הניתוח יכול לארוך בין חצי שעה לשעה. ההחלמה היא די מהירה, אנחנו מדברים על מספר ימים, זה תלוי אם השתל ממוקם מתחת לשריר או מעל השריר. אני אישית יותר אוהב מתחת לשריר, זה יותר אנטומי, יותר טבעי. ואז הזמן ההחלמה באמת יכול להתארך לתקופה של 4 ימים עד שבוע. כמובן שאחרי זה יש עוד כמה adjustment לעשות,
אבל זה תהליך שהוא די מהיר, וזה תהליך שלא עוצר אותך, והשיפור הוא... תודה. אנחנו נמשיך בשבוע הבא, אנחנו גם נדבר בשבוע הבא על זה שבחורה אחת באה ואומרת, אני רוצה 350 כמו החברה שלי, ולהבין כמה זה לא נכון להגיד את זה. 350 כמו החברה שלי. ועוד בענייני בריאות, בחירת המזרון והקרית המתאימים לילדים שלנו. אבי ברססת, מה שלומך, מנכ"ל הולנדיה. האמת שזה נורא חשוב, כי אנחנו נורא רוצים שהילדים שלנו ישנו וכמה שיותר, נכון? ישנו טוב. לא רק מהסיבה שאנחנו רוצים שקט בבית, אלא הורמון הגדילה מופרש בלילה. אני לא אמרתי את זה, אני התכוונתי בשביל שהם יגדלו כמו שצריך. אני הלכתי איתך צעד אחד קדימה. אני הבאתי פה דוגמה לראות מבנה של קרית לילדים מגיל של שנה וחצי. מומלץ? כן, עד גיל 10, הגודל של הקרית הנכונה הזו. כן, מאוד חשוב להגיע דווקא מגיל כזה ולהתחיל להרגיל את התינוק או הילד הקטן להשתמש בקרית. יש לזה כמה היבטים. אחד, יש לזה גם היבט חינוכי. אנחנו לומדים לחבק, לאהוב, משהו שלי וכן הלאה. יפה. שזה נקודה יפה. מאוד חשובה. דוקטור דרי מבסוט. נכון. אני מקבל את האישור שלו וזה מחזק אותי. זה מאוד חשוב. ודבר נוסף, להרגיל אותו כבר מגיל צעיר להשתמש בקרית, מכיוון שאנחנו חייבים למלא את החלל החסר בין הראש לכתפיים, גם בשינה על הצד, גם בשינה על הגב. חשוב מאוד, החומר שממנו הקרית מיוצרת, זה פטנט חדש.